סיפרתי לכם את הסיפור של ההלוויה של הרב קניאבסקי. כל אחד מעובדי הרכבת, וזה שה... כאילו, זה לא רק אלה שהיו בתחנה, ולא רק הביטחון ששחרר שם את הלחץ, ולא רק הבנות, אגב, אמרתי שאני אגיד על הבנות, אתם יודעים, מה מרחיק את החבר'ה האלה, את הדוסים, מהרציף, מהמסילות? הקריזה, נכון? זה לא עובד. אתה יכול לקרוז עד מחרתיים. אבל שתי בנות אמיצות הלכו על הקו הצהוב, הלוך וחזור. ותאמינו לי, כולם עמדו ככה.